שלום לכם, אנחנו נמצאים כאן עם דוקטור אלכס אביב, מנהל הוועדה המייעצת לחוק ההיפנוזה. שלום. שלום. עוד סיפור. הגיע אליי אדם צעיר שהיה מ"פ ביחידה מובחרת, יצא, סיים את השירות ולמד את המקצוע שכל בני המשפחה שלו עסקו בו, אני לא רוצה לתת יותר מדי רמזים, והוא התחיל, סיים את הלימודים, סיים את ה-BA, ניסה לעבוד בעסק המשפחתי ופשוט נכנס לדיכאון, לא יכול היה למעשה לעבוד, ונשאר בבית למעלה משנה וחצי, לא תפקד, ישב בבית, לא הרגיש שהוא מסוגל לעשות שום דבר עם עצמו, הוא הגיע אליי, והאדם הזה היה כבוי, היה ללא אנרגיות, לא בא לו לעשות שום דבר. ואני ניסיתי להבין מה הסיבה שבגללה הוא באמת כבוי, ולא הצלחתי. ובתוך התהליך ההיפנוטי, ניסיתי לעבוד איתו בדמיון, וביקשתי ממנו לדמיין ציור, שהוא מצייר עליו כל מיני דברים. אז הוא אמר לי, תוך כדי היפנוזה, אני לא מסוגל לצייר. אמרתי לו, אתה בהיפנוזה, אתה יכול לצייר? אומר, לא, אני לא מסוגל לצייר. אוקיי, הוצא לי אותו מההיפנוזה, ואז היה לי על השולחן כלי שהיו בו טושים, שאלתי לו נייר, נתתי לו את הטושים, אמרתי לו, תצייר, הוא אומר, אני לא מסוגל לצייר, אני לא יודע לצייר. אמרתי לו, מה זה לא, אני לא יודע לצייר. וזה ההתעקשות שלו, הייתה כל כך קיצונית, שזה היה משהו שהרגשתי שיש פה משהו הרבה יותר משמעותי. והכנסתי אותו שוב להיפנוזה, שאלתי אותו אם הוא מוכן שאנחנו נחזור לגיל צעיר ולראות ממתי הוא לא יודע לצייר, והתברר שבגיל 4.5-5 הוא חזר מהגן, זה היה טרום חובה, אני זוכר את זה, עם הציור הראשון שהוא הביא, אמא שלו התלהבה מהציור, שמה אותו למקרר, אבא שלו בא, ראה את הציור הזה ואמר, מה זה הקשקוש הזה, לקח אותו וכימת אותו וזרק אותו לתוך הפח, והמשפחה שלנו בנים לא מציירים. ולמעשה מאותו רגע הוא לא ידע לצייר. לא רצה לגעת ולא צייר וכך הלאה, והתחלתי לעבוד איתו שהוא יתחיל לצייר בקליניקה. הוא סירב, אז הוא התחיל לצייר אך ורק תוך כדי כך שהוא מאופנת. בעצם הייתי מכניס אותו להיפנוזה, והוא היה מצייר תוך כדי היפנוזה. ומה שמדהים, הוא צייר ציורים מדהימים, תוך כדי היפנוזה. האדם הזה סיים לימודי ארכיטקטורה באחד המוסדות הגדולים בעולם, והוא אחד הארכיטקטים הידועים בעולם. בעצם אנחנו רואים בן אדם שכל החיים שלו, היה לו דחף אומנותי, דחף לעשות משהו שקשור לאומנות, ומתוך התנסות טראומטית בגיל מאוד צעיר, זה נחרט בתוכו, הוא לא זכר את האירוע הטראומטי, אבל הוא חווה את עצמו כאחד שלא יודע לצייר, שלא מסוגל לקחת טוש ונייר ולצייר. דוקטור אלכס אביב, תודה רבה. נתראה בפעם הבאה.